אותי in the forest. אנחנו צריכים עכשיו 5 עצים, אריאל. נכון, שתתתי פה 2 עצים. ארוך. שיפרתי. תביא עוד עצים. לא, רגע. השיא שלנו הוא 70 ימים, חברים. שלא 14 עכשיו, אבל כי הוא פרצו לו למשתמש. איתוי. מה? אל תשתמש בזה, אבל סתכל מה קיבלתי. כן, רואה. מה? שים את זה אז, כי שנשים את הגדר. שים כאן, שים את זה כאן. רגע, אריאל, אני מתחיל לבנות את האלה. כן, אבל תתחיל אחד פה, אחד פה. כן, הבנתי. יש לנו בינתיים 10. אני חושב שאני הולך לדור. אחד פה. כמה יש לנו? אחד פה, סבבה, אריאל, יש לנו כניסה סבבה. סבבה. מה? בסדר. סבבה. אחי, מה אתה מסתלבט עליי? אל תחשב שאני אוקיי, אני שומע. זה אבי. אומרים עליך אימא, אני חייב. אני גם תביא זה. עכשיו, בזמן האחרון, עם כל העיתונים שהגיעו, בגלל פורסט, עכשיו יותר קשה להגיע לימים גבוהים. לא יותר קשה. לא שיחקנו בזה הרבה זמן. זה יותר לאט. לא, זה לא קשור. יותר לאט. לא שיחקנו בזה הרבה זמן. זה לא קשר. מצאתי מכל דלק. אל תשים עדיין למדורה. אני יודע רק במקרה חירום. בז'ולנה. שיט, יכלתי לזרוק את הבנדג'. למה אתה שאל לך פעם? נכון, יש לי עוד אחד. צריכתי לזרוק אותה. איך אני? עוד מכל דלק. רצית לשמור אותה? כן, אני יודע, כתוב לי. בוא נעשה מדף של כזה, פינה של מכל דלק. כן, אני אעשה את זה, אבל אני... יש לי כבר 3. בוא נדבר לך עם בטח. מה אתה עושה? אתה אוסף אבנים? מה זה, את הפחם הזה? אתה פחם. את זה. רגע. יש פה 2 מכלי דלק הרי למצב. אריאל, אולי אני אשים אחד רגע שנעלה לו את המדינה? לא. תביא. לי יש חלית. אולי אני אלך להביא תינוקי? לא. למה שלב יותר מאוחר שצריך בקשת? איזה לילה אתם? אוי, אני רעב. איזה לילה אתם? שירגע התחלנו. 300 מטר מפה תינוקי.
אני חושב שזה הספיק לי אבל מתאמן. אוי לא. זאב אחד מת. אריאל בוא קח את הבשר. אבל. סבבה? אני חושב כן, אני רואה. בוא אליי. אבל אין לי את הסרט הזה. לא מה קשור זה. מה זה משנה? קח את כל הבשר שאתה יכול. כן, קח את הסטייקים. לא, הנה קח את הסטייק. בואו אליהם, בואו. לא, רגע, אני אביא אותם אלינו. איי. לא, אסור לעשות את זה בלילה, אסור לעשות את זה בלילה. כן, בואו. לקחתי את הזה. זהו, כבר לא יכול. אני רעב. צריך להכין. שים את זה במדפים. רגע, אני מכין לנו כזה של זמן. אני גם... חכה, תן לי לצלוף בהם בהתחלה. אני רואה אותך... לא. לך. שקרוב ללמות. יש מתקפה? מת. אני לוקח את תינוק כי אני אוהב אותו. כן, אני יודע שאתה אוהב בוא. לא, אריאל, לא תפריע, אני לא חושב בסוף לא תפריע. שק טוב. אוי, יצא לי פנס. אני לוקח את כל הבשר. בסדר, לקח את הפנס. שיהיה לך ללילה. פאק, אותי הרסתי. למה? כאילו, הוא נשמר לי. זהו, בטעות לחצתי מגדול להפעיל. אם אנחנו דורכים על הבא זה מתפוצץ? לא, בסדר. כן, הוא בטעות לא הפעיל את הסרטון. יואו, אריאל, תראה כמה בשר הבאתי. עוד מעט נלך לתינוק מספר 2. אני לא רעב בכלל. כן, אני רואה אותך. כשאני אלך לתינוקי השני, אז אני אזרוק עליהם את השיקוי הזה. רגע. סבבה. כן. אז בוא למערה הזאת. תביא אותו לפה, מה אכפת? אני מתקדם אליך ואתה... אני בא. אני אצלי אצלך. אריאל, יש מתקפה. איפה אתה? אוי. בואו
אני חוזר לבייס הראל, יש מתקפה, זה לא טוב. תגמרו מה אני בדיוק שלו. אני מביא אותם אחריי, סבבה? הנה החמודי, הנה הוא. אנה, הנה, בואו לפה. הנה, אחד מת, 2 מת. פאק, המדליון הזה. נשרוף אותם. אני הולך לתינוקי. שני? כן. לא, אהבתי לך עכשיו בשני. הכל טוב. הוא 700 מטר מפה. הרי יש לי את השיקוי הזה, אני אזרוק עליהם. יש פה רק זאב. אנחנו לא אוהבים זאבים. יואו, מה זה הבית הזה? אריאל, בוא אליי דחוף, יש פה בית שלא היינו בו. הנה התינוקי פה לידי. אוקיי, אני אהיה עם נשק למקרה ו... מה? יואו! אריאל, זה בית של הכנות כאלה. מה זה הדבר הזה? צריך לפה חכה. תביא אותה. אוי אריאל, שלא ירבה המדורה. הנה הם נשרפים. קפצתי עליהם בטעות. הם רוצים אחריי. הם עדיין רוצים אחריי. כן, תביא בשבילי גם בשבילי. זה נראה לי חכם שזה רגע, אתה יודע? נו. שים אותה בתיק, בוא אליי. הנה גרזן פודרג. אני כאן. תביא אותה ביד או משהו, לא יודע. אליי. צד שמאל שלך. כן, אתה בדרך. תסתכל במפה רגע, תראה לאן אתה צריך להתקדם. עוד זאב מת. עוד אחד מת? אני נשאר אחד אחרון. לא. כן, עוד אחד אחרון. זאב אחרון. בדיוק, אמרתי לך, צריך עוד אקס. הבאתי את תינוקי שני. אני לוקח את תינוקי. בוא מהר כי יש לילה. בוא תינוקי. פתחתי, פתח מהר. לא, אל תפריע לי, אני אציע בסוף. היי, בנדג'. מדקיט. כן, גם לי יצא מדקיט. אבל אני רגיל להגיד בנדג' כבר. לא יצא מדקיט, זה שלי, זה... רגע, אני לוקח את הבשר. פאק, אכלתי את הבשר. פאק, רודפים אחרינו זאבים לא מתאימים. רוצות לבייס. השועל הענק הזה לא רודף אחרינו. אוקיי, אחריי יותר. אוי לא, אריאל,
אריאל זה הוא שזה עדר כבשים. איפה המדורה, אחי? הנה. שני משרות תינוקי. הנה. יש לנו עוד תינוק. מה? לא לקחתי את זה, אני חוזר לשם. אתה לקחת את הרכב שלי. הנה, זרקתי. לא עושים את זה פה. זרקתי עוד פעם. זה צליל. לא, זה צליל, קודם. מה, תינוקי? תינוקי נכנס לתוך הארון. זה משם, חמור. טוב, תישאר שם. העיקר שהוא מביא לי, כל עוד הוא מביא לי ימים, סבבה, לא אכפת לי. נראה לי אני הולך להביא תינוקי שלישי. זה 2 דובים רק, או 3. לא זוכר אם רועי הייתי בדובים. צריך לשפר את הזה, זה 1000 מטר. בוא נשפר, אריאל. עוד שנייה זה משתפר. שים פה. לא, עדיין לא השתפר, זה על 80%. מהר. בוא תעזור לי. לא, בעצם אל תבוא, לא יותר. מהר. אני רץ. יש 9 דגים. בוא תעזור לי מהר רגע, בוא מהר. אני מבין כל הדגים שלנו. בסדר, אבל בוא רגע. תעזור לי גם עם העצים. עכשיו אני. יואו, שלישייה, אתה פשוט עומד באמצע וזה חוצה את 6 פעמים. הבאתי 6. אני בא. 94, יאללה, עוד איזה כמה עצים קטנים וזהו. אחי, שמת במכונה? עכשיו אנחנו נהיה 99. זהו, יאללה, לבל 5. אני הולך לתינוקי, אתה בא? במדורה. כן, מה עכשיו? שזה גרוע. בוא. יאללה, בוא. שם תינוקי מספר 3 דובים, זה קצת רמה אחרת, אבל זה רק איזה 3 דובים. אני אביא... כן, זה מה שרציתי להגיד לך. בוא אחריי. יש פה תיבה. שאלתי אם אתה יודע. כן. יואו, יצא לי נשק, אל תיקח לי את הכדורים. אני צריך אותם כי זה הנשק שיצא לי. פאק. בוא נתחבא פה, אריאל. בוא נתחבא פה, בוא. אריאל. מיכל דלק לקחתי. בוא אליי. בבקתה הזאת. בחווה? כן, בחווה הזאת, בקומה השנייה, בוא אליי. יש פה גם תיבה. אני פה למעלה בקומה השנייה. בוא אליי. יש פה... אתה תחשב מיכל דלק. יש 2. הוא קפץ עליי. איך הוא קפץ לפה למעלה? אימא'לי. אריאל, יש לך פנס? אתה רואה למה צריך לקחת פנס?
לא. הייתי תחת לבקש את בוטן הזה. הנה, תקוע שם בחוץ. בסדר. יש מתחתך הזאב, אני מוריד אותו. רגע. פאק. צריך ללכת צד שני. אוי, ארי. מת. כן, ואז הוא ירד כזה. יאללה, עוד 16 שניות, 15. תשע, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. יאללה, בוא. בואי תינוקי, פאק. רגע. הנה אנחנו בזה של הזאבים. זה יש פה. מה החמדתי? הזאב המניאק הזה. מאמין. בוא תהרוג אותו, זה רק זאב אחד קטן עם מגעיל מסריח. יש עוד אחד שרודף אחריי. כן. תעשה לו טרולים והוא יעזוב אותך. לא, אני רגע עשיתי סיבוב ואז זה שלי. כן, אבל תיקח את הזאבים האלה ואז תבוא אליי. ואז אני אקח את המחלה דלק. יש לך חנית? פשוט תנסה לקחת אותי. לא, אריל, אתה תמות. לא, ככה, תכין אותי. תחיה, תפרק אותו. טוב, אל תיקח לי את הדברים. ברח. זה מוזר, אני בא אליך. אני בא להרוג אותו. לא, אבל מה זה בלי חיים? לך תרוץ, תביא עוד אחד. קח אותי. כן, קח אותי. ברח לבייס. תחיה אותי וזה שמור עליי. למה אתה עם נעליים על המיטה? I'm dead. יש לנו בייס ככה. אבל קודם כל תחיה אותי. יש לנו עוד דקה וחצי. Subscribe to me, my friends. כן, אשמח שתוריד אותי ותחיה אותי. שיט. בוא נאכל סטייק, 2 סטייקים. בוא, יאללה, בוא. הידעת שאני פה גם מביא 5. לא אכפת לי, בוא מהר. בוא נדע. אבל איך יצאת הסרטון שאתה מת לזאבים? הם פשוט קפצו עליי. חמולה. רגע, אני לוקח פה גם את ה... what the fuck? בבקתה שנייה. אבל למה כל הזאבים פה עם העיניים האדומות? יש פה מלא זאבים. 2 זאבים עם עיניים האדומות עושים אחר. כן, אני יודע, אל תבוא אליי, תן לי רגע לקחת את המכלי דלק. תעשה להם טרולים. אוי, לא, הטרולים שלי לא. יאללה, בוא לבייס. בואו זאבים. מה? למה לבייס? כי לילה. זה רוצים לך 4 זאבים. 2, 0. היה. הבאתי גם קצת בייסר. לקחת מה שנפל לך? בשר? לא, זה לא נפל לי הבשר. בבוקר הולכים להביא. תדוג. תדוג הרבה קודם. אוי, לא, יש נשר. אני זוכר מה קורה שיש נשר? לא להסתכל עליו. ולא מזוז, מה זה משנה אותו דבר? לא נראה לי איך צריכים לשפר עוד את המדורה, רק נשמור עליה. שהיא לא תהרס. אריאל, הנה, אנחנו יכולים להכין מקרר. לא, אנחנו יכולים להכין מיטה. הכנתי מיטה, אריאל.
תדוג עוד, לך תדוג. יאללה, בואו. בוא נצא עכשיו לתינוק. רגע, אני מסתכל איפה הוא. הוא שם. כדי להיות בטוח. הוא 1179 מטרים. זה בהתחלה יש נדפק של דוגים. כן, אריאל, אני יודע. אני מכיר את השלב הזה. הייתי בו הרבה פעמים. תודה. יש פה את המקום עם זה דייג עם התיבה. אהבתי שאמרת את זה. ג'ו, יצא לי. הוא טוב עליי. כן, זה מטרה. אני לא אספר לך מה יש פה. מה? יש פה תיבה לג'ינדרי. איפה אתה? מה, אתה רחוק ממני, אחי. אתה בכלל לא בכיוון. אני רוצה להגיד, זה לא מטורף. רוצה לשאול אותה. זה יעלו. מה, שוטגן זה מטורף. שוטגן זה מוריד במכה אחת, זה מטורף לדובים. איפה אתה? הנה, אני בא. באמת יש שם מה זה? תיבה לג'נדרי? אתה בבית? אני באמת בבית עץ תמיד יש תיבה. או שיט, מה זה הדוב הזה? צריך לעלות מהר. היי דוב, קפצתי מעליו. איפה התיבה לג'נדרי? הנה, חברים, בוא נראה מה יוצא לי, חברים. אוקיי, קדימה. אריאל. אוקיי, חברים. ויצא לי נשק מגעיל שיש לי כבר. הנה, יש פה מגן. יאללה, בוא עליתי נקי לפני שיקרה עוד מצחק. זהו, סתם תעבור. אני ממשיך. מה איפה התינוק? נכון, אתה בכלל לא היית בכיוון, שם בכלל. ברטרק. צריך לשים לב לברטרק. ברח, אני שם אותם עליי שם. מה? פאק, בטעות זרקתי את החנית. איפה? יש רגע בזאבים. ונפלתי עוד לברטרק. אני בורח. אני מת. אני בא לחיות אותך. אני אבוא. אריאל, גם לי נחיים שנייה. או שיט, רודפים אחרי איזה 8 זאבים שנייה. להקה רודפים אחרי. איך ערב? מה? אחי, איך בוקר? גם יש מתקפה. אני גם רעב. אמא. מה זרקתי? זרקתי בטעות אותה. ומי שרוצה לשחק איתנו, שישים לייק לסרטון. שישים לייק לסרטון, וישלח לי בתגובות אני. אמא. אם אתם מפרגנים על הדרך. גם עוקב כזה קטן. אוקיי, אחד מת. רובה מת. לא, הוא לא מת. היורה מת. פאק, זרקתי את חנית. בסדר, תראה לאיפה עליתי. תראה. מצאתי פה, איפה הם? הנה, אחד. עוד שנייה מת. אחד מת. מה זה? יואו, אני מתפגעת, מה אני רואה? מה? אני לא רואה, אבל איפה הם?
אני לא יודע אם אני פוגע בו. הוא אחד אחרון. לא, יש עוד אחד. איפה החנית? מוכנים? ו... תן. עכשיו אני בדרך אליך. רגע, אני בא. עדיין יש עליך כאלה, זאבים כאלה. איזה כיף, וכבר התחיל לרדוף אחרי זאב. הם ממש צמודים אליך? אוי ואבוי, רודף אחרי עיניים אדומות. אחד עכשיו עלה עליי. בארץ רב, אני רואה את זה. שיט, הדוב הזה לא קשור. הדוב הזה לא קשור. הרי אני רגע חייב לעלות למעלה. אוקיי, אז זה היה. אוקיי, אז זה היה סרטון. להיום, חברים. יאללה, ביי.